איך הילוד השתנתה ככה מאז שאתה... היית ילד? מה, איך היא השתנתה? מטובה, למה? נתחיל לראות קצת דברים חדשים סוגרים. אבל זה לא מספיק לשכונות שלנו שמכירים. משקיעים אותם במקומות שאינם רואים יום-יום, ואותנו מזכירים שלא רואים את זה יום-יום, מה הולך פה בשכונות, איך הבניינים פה נראים, איך הבניינים, איך הבניינים, איך הבניינים.